מספרים שישו פה הלך על המים, אבל בשחילה כאילו לא יכל לעמוד בגלל הקורה הזאת. סך הכל מאוד נעים, טמפרטורה נוחה, ואנחנו פה רואים את האור בקצה המנהרה, אנחנו תכף נעלה למעלה, אם נצליח. כמובן, איש רחב עם פתח צר, זה לא בדיוק הולך ביחד. נסי תקשורת טבריה, אוהבים אתכם. אתה יכול. אבא, נראה לי אני נשאר פה לנצח, אחי. תקשיב טוב, אני לא מצליח לעלות. נסי, אני לוקח את האופנוע. קח אותו, רק תן לי לצאת מפה. וואחד, נהנה. תלת, ארבע. שנייה, תקשיב רגע. מה? טקטיקה. אתה צריך לעלות את הידיים פה ככה. כן. לעלות את המרפקים לפה. כן. ואז? לתת את זה. זוז רגע. 3, 2, 1, קפיצה ברגל שמאל. הופה. מישהו, עזרה. ביי. זהו, עזבו. עזבו, אני אוקיי. לא. מה אליז? רגע. ראית את זה. הרס, למה אני לא יוצא? תרים לי את התחת! תרים לי את התחת! זהו. היי. תצא כבר. תעייפתי. צלם את הקל, תלם.